אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני, נותן התורה. אמן. כי אתם ידעתם את אשר ישבנו בארץ מצרים, ואת אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם, ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, את צבא אבן כסף וזהב אשר עמהם, פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום מעם אדוני אלוהינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה, והיה בשמו את דברי העלה הזאת, ויתברך בלבבו לאמור שלום אדוני יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך למען שיחות הרבה את הטמאה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מי שברך אותם הרב יצחק יעקב ואהרון אבי שלמה, הוא יברך את אלעד בן מנשה וטלי בעבור שנה לכל המקום לכל תורה לכבוד שמברך את אביו ואמו, שם שזכו לראות אותו למצוות, כך יזכו לראות אותו לחופה מעשים טובים. אמן. אמן ואמן. ומברך את כל האורחים שלו שבא מרחוק, ומברך את הסבים שלו משתי צדדים, מברך את אחותו שהוא עושה לבעיות. הוא מברך את המברך גם. הוא מברך את שתי החיות שלו, את שתי החיות שלו. ויתרום לבית כנסת כמתנת ליבו, והשם יצליח אותו בלימודיו ויזכה אותו ואת הוריו לראות נחת ממנו, וכן יהי רצון ונאמר אמן. ברוך שפטרני מעונשו של זה. זהו. עליך במצוות, לזכותך, וכל מה שאתה עושה זה לזכותך. אתה עכשיו בבניין, אתה איש גדול. הזכות היא שלך. סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב, סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב. יהיה לנו, יהיה לנו, ולכל ישראל.